שמש טובה, כתבה ריקי זקן. שמש טובה הפציעה, תראו איך היא באה להרגיע. לשטוף את הרחוב בצהוב, הביאה הרבה מצב רוח טוב. שמש טובה וענוגה ולא מתפשרת, בכל שביל היא עוברת. שרה לכל פרח ולכל עץ, תראו כשהיא באה איך הכל נוצץ. שמש טובה, את הלב היא מרחיבה. תראו איך היא עושה שהכל ילבלב, וטוב לי, טוב לי על הלב. השמש היפה, קרניים אוהבת לסובב, ושמח לי, שמח לי, בלב.